אתם מוכנות לזה? שימו לב. זוג הגילים, אופ. הגיל עגול, פתוח בצד, סוגרי ג'מבו, בעבודת יד שלנו, עבודה של צורפות, ועבודה של מודל הכי מטורפת שתראו. שיבוץ מבפנים ושיבוץ מבחוץ. בואו נראה את זה. כל יהלום 20 נקודות, סך הכל 5.3 קראט יהלומים טבעיים, צבע F, ניקיון VS1, הכל ברמה הכי גבוהה שקיימת. 2 סנטימטר כל האופ הזה של העגיל, ותראו איך זה נראה מבפנים, שימו לב. רוז גולד, פשוט נדיר. תראו את הסוגרים, איך זה יישב על האוזן, אני אפילו לא יכול לתאר לעצמי, כי זה הולך להיות משהו מטורף. תראו מאחורה, אין עבודה כזאת, אין, לא יעזור כלום. אנחנו משקיעים את הנשמה בעבודה. כל עבורכם, באמת. הגיל אופ זה סטייל, חבר'ה. הקיץ הזה, הגילים האלה הולכים להיות נדיר. עכשיו זה גם אפשרי בצבעים. מה הכוונה לצבעים? אבני חן טבעיות, ברובי אדום, באמרלד ירוק, כל צבע זהב שתרצו. רואים את הבפנים, איזה יפה שזה משובץ, אה? גם בחוץ, גם בפנים. רואים את היהלומים מכל כיוון. מקדימה רואים תמיד הכל, גם מבפנים מפה וגם מבחוץ. זאת אומרת שמכל מקום רואים את היהלומים, לא משנה מה התנוך ולא משנה מה הגודל של החור באוזן, זה מחזיק. כי הסוגר הוא נכון, תראו זה סוגר. אין סוגרים כאלה, שימו לב. זה מטורף. יואו, זה הגיל, איך אני אוהב אותו, מה זה?